שלום שלום. שלום לכל העוקבים של המדיאטק. אז נמצאים איתנו פה, קודם כל נמצאות איתנו שתי כיתות, כיתה ג' וכיתה ד' מבית ספר כוכב הצפון. כולכם בעצם או רובכם צפיתם בהצגה. נמצאים איתנו פה נועה. היי. וקרן. היי. ואתן משחקות ממש יפה. תודה רבה. תודה רבה. לא הבנתי עדיין מי משחקת את מי. אני משחקת את הניקה. ואני פיט, והייתי שם הבלונדינית. ונועם הוא הבמאי של ההצגה, והוא גם המנהל האומנותי של תיאטרון המדיאטק. היי, שלום. מתי עשיתם את ההצגה? ההצגה עלתה לפני 5 שנים, בשנת 2015, ומאז היא רצה. הניקה ופיט הם באמת באו לראות את ההצגה הראשונה, והם אהבו, זה יצא דומה. מאוד, מאוד אהבו. אני חושבת שכשאתה מספר סיפור אמיתי, אז כשחקן או כאומן, אתה מרגיש מחויבות אפילו יותר גדולה להעביר את הסיפור שלהם, לספר את הסיפור שלהם כמו שהוא קרה. בסוף, שהיא מצאה את האויים שלה, אז עשית כל שכאילו את בוכה, אז את באמת בכית או שזה... כאילו, מה גורם לך לפקוד באמת? לי היה המון המון מזל, כי נועה שחקנית מאוד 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 טובה, וכל פעם שאנחנו בסצנה הזאת, אז היא מאוד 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 מרגשת אותי. בהצגה היה לכם ריבים כאילו? לפעמים יש ויכוחים, אבל תמיד מתגברים על זה בשביל להמשיך לעבוד ביחד. כמה זמן לוקח לחשוב על רעיון להצגה? במקרה של הענקה ופיט, לפני שהתחלנו חזרות, לקח איזה 4-5 חודשים. כמה פעמים עשיתם חזרות? כמה פעמים? במשך חודשיים. בתחילת ההצגה היה קשה לזכור את הטקסט? בהתחלה, כן. בהתחלה אתה עומד עם דפים, ולאט לאט אתה זוכר את זה בעל פה. כשאני גדולה, אני רוצה להיות שחקנית, אז זה מאוד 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 קשה ללמוד טקסט או מתרגלים. בהתחלה, כשאתה מגיע לבית ספר למשחק, אז קצת יותר קשה לך לזכור טקסטים, אבל במהלך הזמן פתאום זה נהיה יותר קל ויותר קל. אם לא הייתם משחקות את הדמות שלכם, אז איזה דמות הייתם רוצות לשחק? את פיט, ברור שהייתם רוצה לשחק את פיט. אז אתם התחברתם לדמויות שלכם בהצגה? מאוד, מאוד, מאוד. אני רק רציתי להגיד שההצגה הייתה ממש יפה. ממש, אני ממש אהבתי אותה, אני התחברתי אליה. שמאוד אהבתי את ההצגה, ולדעתי הם ממש עשו את הטוב. תודה. תודה רבה. מרגש אותנו שאתם צפיתם בהצגה, ושנהנתם ממנה, ושזה מעורר בכם ככה כל מיני שאלות, ושאתם סקרנים מאוד בכלל לגבי תיאטרון והמקצוע. אני רציתי להגיד שההצגה מאוד מאוד יפה, ותודה רבה. תודה רבה לכם שצפיתם. אז תודה רבה, גם בשם עידו ורינת המחנכים, ובשם כל התלמידים, שקדשתם מהזמן שלכם, והייתם ככה סבלניים. אז תודה לכם, ונתראה במדיאטק. תודה רבה לכם, ביי, להתראות. ונתראה בסיבובים בכוכב הצפון. ביי. ביי, להתראות.